שבת שלום, חג שמח. השבת אנחנו הולכים לקרוא את שבת פרשת נשוא. ואנחנו תכף נכנסים כבר לחג שבועות. והשאלה שעולה לנו כיום בבית סיוון, למה לא אמרנו תחנון בשחרית? הרי לכאורה, למה לא להגיד תחנון? מילא ג' סיוון שלושת ימי הגבלה לפני יום חג שבועות. מילא אחרי חג שבועות יש לנו את הקורבנות שאותם אנחנו משלימים. אבל למה לא להגיד תחנון? ובכלל, מילא לא להגיד תחנון בזמן הר סיני, אבל כיום בזמן שלנו, למה לא להגיד תחנון? כדי לענות על השאלה הזאת, צריך להבין מה קיבלנו בהר סיני. מה היה מעמד הר סיני? מה קיבלנו? תמיד שואלים ילד, תגיד מה קיבלנו בהר סיני? אז הוא אומר את התורה. ואז אתה אומר לו, אבל לא קיבלנו את התורה, קיבלנו את התורה ביום כיפור. אז מה היה בהר סיני? חג מתן תורה. לא חג קבלת תורה, חג מתן תורה. ונעמוד על זה, מה זה המתן תורה הזה? הקדוש ברוך הוא הביא לנו את התורה. וכתוב בתחילת פרשת יתרו, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. ויסרו מרפידים ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד ההר. גם האור החיים מסתכל על השאלה ואומר, למה כל הזמן מוזכר לי פה המדבר? מה העניין של המדבר? ואומרים חז"ל שמדבר, אם אדם רוצה לקבל תורה, הוא צריך להיות מדבר. אומרים את זה בעירוב, הנה, משים אדם עצמו כמדבר זה שהכל דשין בו, תלמודו מתקיים בידו. ואם לאו, תלמודו אין מתקיים בידו. וזו השאלה, למה צריך להיות מדבר? למה מעמד הר סיני ניתן לנו במדבר? ואולי נבין ככה מה זה מתן תורה. אז המדבר, יש בו שלושה עניינים. העניין הראשון זה ההתעצמות וההתגברות בתורה. צריך למסור את הנפש. כמו במדבר, כמו שמדבר קשה ולא פשוט, ואפילו ירמיה אומר, על עם ישראל, לכתר אחריי במדבר, שהקדוש ברוך הוא כל כך מתפעל מזה שאנחנו היינו איתו במדבר. והדבר השני הוא השפלות, הענבה, הביטול המוחלט. כשאתה במדבר, אין כלום, שום דבר, אתה בא נקי. כשאתה בא למתן תורה, כשאתה בא לקבל תורה, כשאתה בא להכנה למתן תורה, אתה צריך לבוא נקי. בלי פוזות לקדוש ברוך הוא, בלי גאווה, בלי עצמיות. כמו שכותב הנתיבות שלום, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליה. אתה צריך להמית העצמיות שלך, את כל האנוכי. כמו שכתוב, אנוכי עומד בין השם וביניכם. האנוכיות הזאת, אומר הנתיבות שלום, זה עומד, זה מפריד. לכן צריך להיות בענבה כמו מדבר. הדבר השלישי זה האחדות. ויחן שם ישראל נגד הר, כולם ביחד. אין אחד, אין דבר, אין פילוגים. אתה רוצה לקבל תורה, אחדות. מה שבאחדות ניתן לקבל, אי אפשר לקבל בתור יחידי. אין אדם קדוש, יש גוי קדוש, ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מה שלמדנו מהמדבר, שלושת הדברים הללו. ומתן תורה, אנחנו מברכים כל הזמן, ברוך אתה השם, נותן התורה. לא נתן התורה. כשאנחנו לומדים היום תורה, זה לא תורה מלפני 3,000 שנה שעכשיו אנחנו פותחים וזה. זה, נתינת התורה לא נפסקה. זה נותן התורה. ממשיך ונותן לנו את התורה כל פעם מחדש. כל ראש השנה לתורה. יש לנו ראש השנה בתשרי ויש לנו ראש השנה בסיוון. הראש השנה בסיוון, בחג שבועות אנחנו זוכים לקבל את כל התורה שאנחנו נלמד השנה הקרובה. כל התורה שתלמד השנה הקרובה, אתה הולך לקבל את הכוחות לה ואת האורות לה בליל שבועות. והשאלה היא, האם את ההכנה הראויה אנחנו נעשה? השאלה אם הפעם אנחנו נעשה את ההכנה הראויה, כמו שאנחנו רואים שאפילו תלמידי רבי עקיבא, היה קשה להם לעשות את אותה הכנה, עד שחזל מדגישים לנו ביבמות, שדווקא בפסח, בפסח עד עצרת הם נפטרו. לא נפטרו בזמן אחר. למה אתה מדגיש לי את המועד? מה, אם הם לא נפטרים בזמן אחר, זה יותר טוב? אלא דווקא מפסח עד עצרת. כי פסח עד עצרת זה זמן של הכנה. ואנחנו צריכים להתחיל להבין שהכנה לתורה זה מעמד הר סיני. מעמד הר סיני הוא לא הזמן שבו קיבלנו תורה. כי אנחנו רואים, אין זמן שקיבלנו תורה, כי עדיין לא קיבלנו. כאילו, כל פעם אנחנו מקבלים עוד חלק בתורה, ועוד חלק בתורה, ועוד חלק בתורה. אבל נתינת התורה זה הכנה. ההכנה לתורה זה המעלה הגבוהה ביותר, וזה מה שקיבלנו בשבועות. ועל זה אנחנו לא אומרים תחנון, דווקא אנחנו גם בזמן הזה. למה? כדי להתעורר ולהבין, חבר'ה, אנחנו בימים של הכנה למתן תורה. כל אחד, מה שהוא לוקח, אם זה מקווה, אם זה זה, אם זה זה, טהרה וקדושה, להתקדש ולהבין לקראת מה אנחנו הולכים. זה כמו שבסוף הפרשה, בפסוק האחרון, ובזה נסיים, הפסוק האחרון אומר, וישמע את הכל מדבר אליו. מה זה מדבר? למה לא מדבר? אלא אומר שמדבר זה כמו מתפעל, מתהלך. כך אומר רשי, שהכל מדבר מאליו ומשה שומע. הכל לא נגמר. כל אלוהים מדבר כל הזמן אלינו.
כל הזמן, והשאלה אם אנחנו מנקים מספיק את האוזניים שלנו כדי לשמוע, השאלה אם אנחנו מספיק מנקים את עצמנו כדי לקבל תורה. שתהיה לנו בעזרת השם, שבת שלום וחג שמח, ונזכה לקבל תורה.